שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אלינו למהדורה המוקדמת. מיד אצלנו על הקורונה, שיא של 3 חודשים. כמעט 5,500 נדבקים ביממה האחרונה. ביקורת על אופי התנהלות הסגר. בזירה הפוליטית, השר ניסנקורן יעזוב את כחול לבן ויעבור למפלגתו של רון חולדאי. האם גנץ צפוי לפטר את ניסנקורן? לכאורה זה היה יכול למנוע יציאה לבחירות. מיד נדבר על זה. ההתפתחות הדרמטית במשפט נתניהו, השופטים קבעו שעל הפרקליטות להעביר את אישורי החקירה של מנדלבליט בתוך 7 ימים. וגם קצת חיוך בתוך החדשות, הקליפ הפרודי על מתן החיסונים של אנדרדוס. אנחנו מתחילים. פותחים עם ההתמודדות עם הקורונה. מצד אחד מספר הנדבקים והמבודדים בעקבותיהם הולך ועולה, ומצד שני מבצע החיסונים נמשך במלוא המרץ. איתנו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב שרה. אז בוא נדבר על שני האלמנטים האלה שקורים במקביל. איך אתה רואה את הדברים? אז קודם כל בואי נתייחסו לכותרת החיובית ביותר. אנחנו יודעים לומר שנכון להיום יותר בני אדם בישראל חוסנו נגד קורונה מאשר בני אדם שחלו בקורונה. כחצי מיליון חיסונים לעומת כ-300,000 עד 400,000 אנשים שנדבקו עד כה בקורונה. כך שלו באמת בשורות טובות. אנחנו נמצאים בסך הכל בשבוע השני. קצב החיסון עומד על כ-100,000 ביום, ובכל יום שאנחנו שוברים את השיאים של ההתחסנות, מעמיד שר הבריאות יולי אדלשטיין עוד ועוד יעדים. כעת הוא מכוון לכך ש-150,000 בני אדם יתחסנו בכל יום לקורונה. המשמעות היא שבתוך זמן קצר, להערכת אנשי מכון ויצמן, בשעה הזאת, נכון לעכשיו, כ-75% מכלל המחוסנים מגיל 60 ומעלה, וכרבע מחוסיית המדינה בגילי 65 ומעלה חוסנו כבר לקורונה. המשמעות שבעוד כשבוע נתחיל לראות שינוי בהיקפי החולים הקשים, כאשר אחוז המבוגרים מכלל החולים צפוי לרדת בהדרגה עד להגיע ל-20% מכל התחלואה בחודש ינואר. זאת הודות למיקוד המאמצים באוכלוסיות הזקנות, ובעצם המציאות הזאת היא תוכיח כן. לנו שהחיסון עובד והוא מביא לירידה בתחלואה, שזו אחת המטרות כן. העיקריות. אז עם כל זה שרבים יותר ויותר נכנסים לבידודים, ואנחנו רואים באמת עלייה בנדבקים, אתה מדבר על החדשות הטובות, בוא נדבר על הסגר שאנחנו נמצאים בתוכה, אבל הוא לא ממש סגר. כן, אני חושב שאנחנו צריכים לקחת צד אחריות, וכשאנחנו קוראים למשהו, סגר זו מילה קדושה, זו מילה מאוד מאוד מפחידה. אני זוכר את פרופסור רוני גמזו, הוא אומר את זה ביולי, בסוף יולי, כשהוא נכנס לתפקיד, והוא אומר, חברים, אני לא רוצה לשמוע את המילה סגר, זו מילה מפחידה, זו מילה קדושה, לא משתמשים בסתם כך. והנה, הפכנו אותה למושג שהוא זילות לחלוטין, כאשר, גם כאשר מדובר בסך הכל בריסון מוגבר, אולי, תלמידי בתי הספר לומדים כרגיל, גם העסקים, כמעט, מערכת הכלכלה מתנהלת כמעט כבה שגרה, למעט חנויות ומרכזים לקבלת פעל. אנחנו לא רואים דוחות שניתנים לאנשים שמפרים את הסגר, שווקים שפתוחים. לא, יש הגבלות של 1,000 מטר. אין באמת אכיפה. גם המשטרה מבינים שהביקורת הקשה שמשמעים במשרד הבריאות על כך שההחלטות שהתקבלו הן לא אלו שהמליצו עליהן. שוב פעם הממשלה זיגזגה, הממשלה קבעה משהו ומהר מאוד חזרה, ואנחנו זוכרים את ההחלטה לסגירת מערכת החינוך, ועד מהר החליטו על פתיחת א'-ד', ועד החליטו על א' עד י' ב', וכן הלאה. גם נתוני הרמזור מגמגמים לחלוטין. ביום חמישי האחרון היה אמור לצאת נתוני רמזור שהיו מעדכנים את ראשי הערים מה קורה השבוע, ואילו הרמזור רק אתמול בלילה ניתן, וגם הוא לא התחיל עדיין בתוקף. וגם בערים אדומות הלימודים היום התקיימו כרגיל, ביישובים אדומים וכתומים כל מערכת החינוך עבדה כרגיל, כך שלא נראה שאנחנו עושים מאמצים גדולים כדי לעצור כן, את התחלואה. אז בוא ננסה להבין מה קורה מחר. רק תגיד מה קורה מחר מבחינת בתי הספר. אני חושב אני שבתי הספר באזורים אדומים וכתומים מחר צפויים כבר לא ללמוד. לא ברור לי עדיין ברגעים האחרונים מה יתקבלו החלטות. החלטות מתקבלו בצורה כל כך דינמית ולא ברורה, כאשר אני חושב שיש פה גם עניין של חוסר אחריות. אני לא יודע אם להשיב את ראשי הערים, אבל ראשי הערים שיודעים במפורש וברור להם שהעיר שלהם אדומה או כתומה, צעד אחראי זה פשוט לסגור את מערכת החינוך. ובמשרד הבריאות לא מאפשרים להם, לא מאפשרים לראשי הערים לסגור את מערכת החינוך.
אני חושב שמערכת שראשי ערים אמיצים, שמכירים כבר ורואים את נוכח פשוט המחלה, צריכים היו לקבל החלטה אמיצה ולומר, חברים, אנחנו מבינים שאנחנו אדומים, גם מבחינה בירוקרטית ופרוצדונלית, עוד לא הוגדרנו ככאלו, אנחנו מקבלים אחריות וסוגרים את בתי הספר, כן, לפחות כן. בכיתות A ומעלה, החלטה כזאת לא התקבלה. כן, רק לסיום, ההחלטה של שר הבריאות אדלשטיין לבטל את מלוניות הבידוד למי שחוזרים מחוץ לארץ, התקבלה בגלל החלטה בריאותית או שלחץ שהגיע מהשטח? לא, זו הייתה החלטה צפויה לחלוטין שהיא תתממש, לא היה לה שום התכנות משמעותית בפועל. בסופו של דבר, בואי נזכור, הסיבה שאנחנו מאפשרים כניסה מוחלטת לכולם, לישראל, ללא אכיפת הבידוד, זה בגלל שאנחנו מתקשים להתמודד עם החברה הערבית, שיצאה בהמוניה לטורקיה, חזרה לכאן והביאה לכאן את ההתפשוט של המחלה, הביאה לכאן פשוט, היא באה לכאן כמויות עתק של חולי קורונה שהתפשטו בחברה הערבית. שם הכל התחיל הפעם, בניגוד לחברה החרדית, שהתחילה שם התחלואה בסיבוב הקודם. ברגע שאנחנו לא יודעים לעצור באופן דיפרנציאלי ולהתמודד עם חברות שמפירות את ההנחיות, החליטו להגיד, אוקיי, בוא נמנע את החזרה לישראל לכולם, כולם בבידוד כפוי, זה לא עבד במבחן התוצאה, למעלה מ-50% מהמגיעים ארצה שוחררו באמתלות כאלו ואחרות, ואלו שלא שחררו, התפרעו וקימו הפגנות והביאו מחאה מאוד מאוד נמרצת, זו הייתה שאלה של זמן עד שמשרד הבריאות התקפלו מההנחיה הזאת, אישית כאמור, לא אפידמיולוגית, אלא בעיקר חוסר היכולת להתמודד בצורה דיפרנציאלית עם התחלואה במדינת ישראל. יאיר קראוס, תודה רבה לך. שעות טובות. ושלום לפרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת קורונה בבית החולים הדסה. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב. מה המצב בבית החולים עכשיו מבחינת קורונה? יש לנו 91 חולים במחלקות הקורונה ועוד כמה חולים מחוץ לקורונה כבר. סביב 100 חולים, זה מספר גבוה, אבל יציב בשבוע האחרון. אתה כבר רואה איזושהי השפעה של החיסונים או עוד לא? לא, אני גם רוצה להזהיר, לא לרוץ מדי להאמין למודלים כאלה ואחרים, זה ייקח קצת זמן עד שההשפעה של החיסונים תיראה. סך הכל רוב האוכלוסייה הקשישה שחוסנה היא עדיין בקושי מוגנת. אני בעצמי חוסנתי לפני כ9 ימים בלבד, אז אני מניח שרוב הקשישים חוסנו לפני פחות מזה. כן. ולכן עוד הרבה זהירות אנחנו צריכים לנקוט. אתה באמת בין הראשונים להתחסן. א', אני רוצה לשאול אם אתה מרגיש טוב. אני מרגיש הרבה יותר צעיר, דינמי, מלא אנרגיה. אפשר גם? אבל כן, אני אתחסן כשאני לא אדחף בתור, אבל אתה עדיין לא מחוסן או שזה כבר מאפשר, זה כבר איזשהו חיסון, העובדה שלא קיבלת את המנה השנייה? זו שאלה מאוד מעניינת, שרה, כי בעצם אם את קוראת טוב את המאמר שפרסם את סיכום החיסון בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, את יכולה לראות שאנשים כבר לאחר 12 יום, העקומה נפרדה בין אלה שקיבלו פלצבו למחוסנים, ואם את לוקחת בחשבון שיש כמה ימים של סימפטומים, אז יכול מאוד להיות שכבר לאחר 9 ימים, אנשים שקיבלו את החיסון הראשון, יש להם הגנה משמעותית מאוד, שנעה בין 50% ל-90%. אוקיי. ולכן זה, אני חושב שזה מאוד משמעותי להזכירך שפעם חשבו ש-50% בכלל זה מספיק בשביל לאשר חיסון. אז אני חושב שאנחנו במצב טוב וזה מאוד מעודד. מה קורה אם החיסון השני לא יהיה בדיוק בזמן? אני אסביר, יש הרבה מאוד מקומות שאליהם הגיעו עודפי חיסון, ואז קראו לציבור לבוא להתחסן בלילה כדי לא לזרוק את החיסונים, אבל אז לא ברור אם הם אותם אנשים שהגיעו שלא על פי הסדר, יהיה להם בדיוק אחרי 21 יום שוב חיסון. מה יקרה אם זה לא יהיה במדויק? אני חושב שיש הערכות לוגיסטית טובה של הקופות ומשרד הבריאות, אני חושב שהם עושים עבודה טובה, ואני חושב שלא יהיה בעיה רצינית אם זה מוקדם ביומיים או נדחה ביומיים, כמובן אם זה יותר מזה זה כבר נכנס לגבולות אי ידיעה כי זה לא נבדק, אבל אני חושב שרוב האנשים שחוסנו יוכלו לקבל לאחר 21 ימים פלוס מינוס יומיים שלושה,
וזה יהיה בסדר גמור. אוקיי, שאלה אחרונה, מה אתה חושב על ההתנהלות הממשלתית? יש איזשהו סגר, הוא בעצם לא סגר, הוא מין סגר נושם כזה, החלטה על מלוניות, ביטול, לא לגמרי מובנה. יכול להיות שככה זה במערכה, אולי ככה זה במלחמה. אני חושב שאת צודקת, שרה. אנחנו לא, אף אחד מאיתנו לא איזה מהפכן כנגד ממשלה או כנגד משהו אחר כדי לראות, אבל עדיין רואה שקצת יד ימין לא רואה מה שעושה יד שמאל, ויש הרבה מאוד דברים שנעשים בצורה לא מובנת במערכת החינוך, בנתב"ג ובעוד מקומות. אני חושב שזה דבר לא טוב, כי זה מעורר אי אמון אצל האזרחים. כן. פרופסור דרור מבורך, תודה שהיית איתנו. שיהיה ערב טוב. ערב טוב ובריאות טובה לכולם. אנחנו עכשיו לבחירות הקרובות בשמאל, פיצולים ועוד פיצולים, היום חולדאי וגנץ צפויים לכנס מסיבות עיתונאים, כל אחד מהם בנפרד, ואיתנו אתרה גרמן, מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בואי נדבר על ניסנקורן ועל האימורים, האם גנץ הולך לפטר אותו היום בערב, דבר שהוא די משעשע, מפני שאם הוא היה מפטר אותו לפני שבוע, אז לא היו בחירות. כל הדבר הזה היה נחסך ו... משעשע או עצוב, אני לא יודעת. כן, אז הודעה שממש לפני זמן קצר גנץ מוציא, הוא בעצם מבקש מניסנקורן להתפטר בעצמו, כדי שהוא לא יצטרך לעשות את הצעד הזה. אפשר להבין אותו, זאת אומרת, בסוף הם הלכו דרך ארוכה ביחד, הוא מוציא הודעה גם לח"כים בתוך הסיעה לקבוצת הוואטסאפ, ואומר להם, זה מהלך כואב, אבל הוא בחר בית פוליטי חדש, ו... מה התגובות של חבריו לסיעה? באמת הם עשו איזושהי דרך... וזה בסוף זה כחול לבן, כן? זה מפלגה שקמה לא מזמן. וגם אף אחד לא מופתע, אבל אני כן רוצה, תת, אם דיברנו על השבוע שעבר, אני כן רוצה לחדור בכלל לפני 7 חודשים. זה היה הוויכוח מול הליכוד, האם ניסנקורן יהיה שר המשפטים. היום נתניהו מרוויח 2 ציפורים במכה אחת, ניסנקורן בדרך החוצה למשרד המשפטים. וגם כחול לבן מפורקת, זה מדהים ששוב פעם הוא מצליח להטוות את ה... בלי יותר מדי... הוא לא, זה לא הוא מצליח, זה הם מצליחים. בדיוק. אבל שוב פעם עוד מפלגה מתפורקת בזכותו, באשמתו, בגללו, כל אחד איך שהוא רואה את זה. ואם חילי טרופר יהיה זה שימונה לשר המשפטים, במקום ניסנקורן, כמו מי שהליכוד רצו אז מנחת לפני 7 חודשים, זה באמת כבר יהיה אוקסימון. שיא השיאים. מי עוד על הכוונת של הפורשים מכחול לבן? אז זהו, אז ביחד עם ניסנקורן הוא לא הולך לעבור לבד, הוא הולך לעבור ביחד עם מיקי חיימוביץ, שרם שפע ועינב קבלה, היא הייתה מזכירה שלו אז, ותעבור איתו גם, יכול להיות שיהיו עוד שמות, אסף זמיר מתכוון להגיע לעיריית תל אביב. צריך לשאול, למה הם לא עשו את זה בעצם במוצאי שבת? למה הם לא פרשו כבר שליש סיעה, לפני כל התררם הזה, כדי להרוויח את המימון? אפשר להגיד אולי לא להתאים... לחשוב על... רק נסביר, אולי לא כולם עוקבים ולא... כן, אז עד מוצאי לא כולם עכברי כנסת. אז אנחנו כססנו ציפורניים, אולי הצופים לא. עד מוצאי שבת היה אפשר להתפצל בעצם על פי תקנון הכנסת, כדי... ברגע שיש שליש סיעה שעוזבת ביחד, הם בעצם נחשבים לסיעה נפרדת, ומקבלים מימון מפלגות. מימון מפלגות ששווה כמה מיליונים טובים. זאת אומרת, כל חק מחזיק משהו כמו 1.5 מיליון, זה הרבה. והם ויתרו על זה. זאת אומרת, בסוף, אם אנחנו צריכים... ויתרו או הכניסו מבחינתם? לא, אני חושבת שהמהלך הזה היה מתוכנן. זה לא משהו שקרה בטח לא בימים האחרונים. כבר חולדאי שומעים הרבה זמן. יש פה מהלכים מאחורי הקלעים שהם נרקמו כבר תקופה ארוכה. לא חושבת שמישהו הופתע היום שזה המהלך של ניסנקורן. כן הייתה לו אפשרות ללכת עם לפיד, לחזור בחזרה לאותה הברית. אני מבינה שמלחמות האגו לא אפשרו את הדבר הזה. זאת אומרת, לפיד מבקש להיות מספר אחד. באופן כללי זה סוג של הדבר שמרחף מעל כל 4 מערכות הבחירות האלה. מלחמות האגו לא אפשרו זאת. ממש. אני כן רוצה להגיד שלפני יום שלישי שעבר, זה היה התור של, יום רביעי שעבר, היה התור של הימין. זאת אומרת, היה שר מול בנט, היום זה חולדאי מול גנץ. יש פה היום איזושהי התרחשות בשמאל. זאת אומרת, יש פה 6 מפלגות, על משהו כמו אני ספרתי 15 מנהיגים, על סך הכל 40 מנדטים. בסוף אנחנו לא נשאר... גנץ. משהו כזה, בסדר? בסוף אנחנו לא נשאר
עם שש מפלגות. הרי ברור שכל המטרה גם של חולדאי, ואולי אפילו של גנץ גם, היא להתאחד בסופו של דבר עם מישהו. אם גנץ זה אומר עם שר, או אפילו נפתלי בנט, או האם חולדאי יכול לעבור עכשיו ולהיות עם העבודה או עם שלח. הגנץ בנט זה משהו שמדובר או שזה... נפתלי בנט היה מאוד מאוד שמח לראות דמויות כמו חילי טרופר, כמו תהילה פרידמן, אצלו ברשימה. האנשים היום שהם מסביב לבני גנץ, הם אנשי האמון שלו, הם מי שנשאר, מי ששרד ונשאר עד עכשיו, הם האנשים הכי קרובים אליו. אין סיבה שהם עכשיו יעזבו, וזאת אם באמת הם יעברו אליו, זאת תהיה רק כקבוצה, כהחלטה סיעתית. לא יודעת אם נפתלי בנט מוכן לבלוע את בני גנץ, עד עכשיו זאת לא הייתה הצלחה גדולה. טוב, ואנחנו כבר יודעים שנפתלי בנט וסמוטריץ' ככה נראה שדרכיהם נפרדות. התחילו את קרב המעלומות ביניהם. כן, בנט מעריך את כוחו של סמוטריץ' ב-1.5%, ולכן הוא מוכן להעניק לו 3 מנדטים בסך הכל בעשירייה הראשונה. לעומת זאת, בצהל סמוטריץ' אומר, אני הציונות הדתית, אני מביא את קולות הציונות הדתית למפלגה שלך, אני דורש לקבל חלוקה שוויונית, זאת אומרת 5 בעשירייה הראשונה, ו-1-3 בעשירייה השנייה, מתוך מחשבה שבאמת נפתלי בנט מביא את הקולות, נקרא לזה החילונים. נגיד יותר מזה, אם סמוטריץ' עושה איזשהו ייחוד עם הבית היהודי, הכוח שלו בשטח מאוד מאוד משמעותי. לבנט אין שטח כמעט. נכון. ומהבחינה הזאת, בגלל זה יש לו יותר מנוף אולי על בנט לבקש יותר מקומות. אבל שרה, מי כמוך יודעת שבמערכת הבחירות האחרונה וביום האחרון, הקרע בין הבית היהודי לבין האיחוד הלאומי היום גדול יותר מהקרע בין הבית היהודי לבין הימין החדש ונפתלי בנט. זאת אומרת, במקרה עכשיו של פיצול, הבית היהודי ימצאו את עצמם הרבה יותר מהר אצל נפתלי בנט, ביחד משוריינים, ככה שהוא יוכל להגיד, יש לי גם את השטח של הבית היהודי ואת הציונות הדתית, גם נשים את בצד לסמוטריץ' בצד, ולא רואה איזושהי אפשרות, את יודעת מה, לא אגיד איזושהי אפשרות, אבל כן, המחלוקת והקרע בין הבית היהודי לבין בצלאל סמוטריץ' הוא תיעוב של ממש, והדרך לנפתלי בנט... איי, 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 מלחמות היהודים משמאל ומימין, אנחנו פשוט... אם יש עוד מישהו שרוצה להקריא מפלגה. כל כך טובים בזה, אתרה גרמן, תודה רבה לך. את מוזמנת להישאר, כי אנחנו עם 2 אורחים שבהחלט, בטח יהיה לך מה לדבר איתם, ליאור רוטברט, מנכ"ל ספוט תקשורת, שלום שלום. שלום רב. ושלום לאריק זיו מאתר ליכודניק. ערב טוב ושלום. אנחנו דיברנו על השמאל ועל המימין לליכוד, בוא נדבר רגע על הליכודניקים, אריק. כן פריימריז, לא פריימריז, כן להשאיר מקומות משוריינים לנתניהו, איך אתה רואה את זה? תראי, אני מבין את אלה שדורשים את הפריימריז, אבל פריימריז כשאתה נמצא בצל הקורונה, בתקופה של סגר, אני לא רואה איך מקמים פריימריס, למרות שאני הייתי מעדיף שיהיה פריימריס. ואין ספק שבכל מקרה, חברי הכנסת והשרים, כולם יוצאים משוריינים, כולם היום כאילו משוריינים אוטומטית, ולכן לגיטימי ונכון, גם אסטרטגית, לתת לנתניהו מספר שריונים כדי להביא עוד פנים לתוך המערכת. מה דעתך על כניסה של אורלי לוי לליכוד? אני חושב שזה מהלך לגיטימי. היא הלכה איתנו, בזכותה הוקמה הממשלה, ואני חושב שזה לגיטימי להכניס אותה פנימה. לא מפריע לך שהיא כבר הייתה במרץ? אני אידיאולוגית מאוד מפריע לי, אבל אני גם מסתכל איפה היינו בלעדיה. כלומר, לא היינו בתוך מצב מסוים. ולכן אני אומר, אם זה המחיר שבתוך ה-35, 6, 33, 30 מנדטים, אורלי לוי תהיה בפנים, אז זה מחיר שאנחנו צריכים לשלם את זה. גם צריך להיות הוגן כלפיה. כן. ליאור, בואו נדבר רגע על הליכוד ואחר כך על מה שקורה בשמאל ועל המסיבות עיתונאים שצפויות לנו בערב. אני אשמח לדבר על אורלי לוי. כן, בבקשה. אורלי לוי זה הסמל של כל מה שרע בפוליטיקה הישראלית. זה אחת התופעות הנוראיות.
זו אישה שהייתה במפלגה של ליברמן ועזבה רק בגלל שלא קיבלה תפקיד, עברה למרץ, הסכימה לאיזשהו מצע, נתנה הבטחות בחירות ועבדה בניגוד גמור לכל הדברים האלה, קיבלה תפקיד בלי שום ערך, בלי שום משמעות, רק הוציאה כספים על חשבון משלם המיסים, ובסופו של דבר אורלי לוי לא מביאה שום ערך לליכוד. אין 5 אנשים, אין 200 אנשים שיצביעו ליכוד בגלל אורלי לוי. כל מי שמאמין בביבי יצביע ממילא ליכוד, ומי שלא לא ישנה את עמדתו. אורלי לוי, כשמצ'פרים אותה על זה שהיא עוברת בין דעות כל כך כותביות ונותנים לה תיק בלי שום משמעות, זה גרוע לחברה הישראלית, זה מסמל חפיפניקיות, פרטאצ'ניקיות, ואני מאוד מאוד מקווה שלא נראה אותה עוד בחיים הפוליטיים. אריק, אתה רוצה להגיב? כן, אני לא זוכר שהם דיברו ככה בזמן שהיא באה לתמוך בגזרה שלהם. אני לא אמרתי מאיזה גזרה. לא, לא אמרתי מאיזה גזרה. אני לא הפרעתי לך בשיחה. אני הקשבתי לך בזה. אותי קצת זהו. אני לא זוכר שהם... זהו, זה היה... כל פעם שמישהו מגיע מהימין לכיוון מפלגות המרכז-שמאל, זה לגיטימי, זה בסדר, הם מחבקים אותו, הכל טוב. שמישהו עושה משהו אחר, זה לא טוב, זה לא לגיטימי. אני הסתכלתי, אמרתי, אני לא חסיד של אורלי לוי, אני מקבל את זה שבתוך הרשימה היא תהיה שם משוריינת. טוב. כי כן, היא לא נתנה לרשימה הערבית להיכנס פנימה, זה הכל. בסדר, נחזור ליאור. לממשלת שמאל קיצונית, עם מרץ, להיות בתוך הממשלה. ליאור, בוא נחזור למה טוב, שקורה. בוא נתקדם, כי יש לנו עוד דקה לסיום. רק מכיוון שהייתה התייחסות אישית אליי. לא דיבר עליך, בסדר. הייתה התייחסות אישית אחת אליי. טוב, נו. טוב. הנה, ויתרת, יופי. אני רוצה לדבר על מה שקורה בערב. גנץ הולך לעשות מסיבת עיתונאים, גם חולדאי הולך לעשות מסיבת עיתונאים, וגנץ, ככל הנראה, הולך, כבר ביקש מניסנקורן להתפטר. כל הדבר הזה נראה פשוט מגוחך, פשוט קרנבל, כי אם זה היה קורה לפני שבוע וחצי, אז יכול להיות שלא היינו בכלל הולכים לבחירות. היינו הולכים לבחירות בכל מקרה, מכיוון שזו ממשלה שלא החזיקה מעמד ולא הצליחה לדבר זה עם זה. מבין כל השמות שהזכרת, גנץ נמצא במצב הגרוע ביותר, מכיוון שמחד הוא לא זוכה לאמון של הציבור, בזה שאנחנו רואים אותו על 5 מנדטים, והדבר הרבה יותר גרוע זה שאנשים עוזבים את הרשימה שלו, לא רוצים להימצא איתו בהתמודדות, ומחפשים את הבית שלהם מימינה ועד מרץ, כל אחד ומה שהוא מחפש, וזה כן. גם מראה את חלק מהבעייתיות בתוך הרשימה הזאת. כן. יש בעיה אחת עם רון חולדאי, מצד אחד הוא חדש, הוא רענן בפוליטיקה הארצית, הוא מביא איזושהי אנרגיה, מהצד השני אם רון חולדאי לא מתפטר מתפקידו כראש עיריית תל אביב, הוא אומר לאנשים שיש בעיה, הוא משאיר לעצמו עוד בית. אנחנו זוכרים את פרופסור אוריאל רייכמן רץ, לא מקבל את תפקיד שר החינוך וחוזר חזרה לאקדמיה. אם אתה מאמין שאתה מתאים לפוליטיקה הארצית, ורון חולדאי איש עתיר הישגים מהשירותו הצבאי ועד ההישגים הגדולים שלו כמנהל גימנסיה וגם כראש עיר, הוא לא יכול להמשיך בשירות המוניציפלי. אוקיי, ואתה רואה... ברור שבסופו של דבר... אתה רואה שהולך להיות איזשהו איחוד בשמאל, או שזה יהיה שברי רשימות, כמו שאנחנו כרגע רואים, הרבה מאוד רשימות שלא מתכנסות לכדי איזושהי אמירה אחת? תראי, זורקים עוד שמות כמו ירון זליכה ואחרים, ויש לנו את הרשימה של אופיר שלח. בסופו של דבר... היא תהיה חייבת להיווצר איזושהי קונסטלציה שמאחדת את כולם, אחרת פשוט תהיה מפלגה אחת או שתיים שלא תעבורנה את אחוז החסימה, ואז הנזק לגוש יהיה גדול יותר. כן. אין ספק שלמצביעי שמאל מרכז יש מבוכה, יש בעיה, הם לא יודעים למי להצביע, ולכן זה שמכניסים דם חדש יכול קצת להעיר את המחנה הזה ולתת לו אנרגיה להמשך. כן. אולי אפילו לגנוב קולות מתונים לתוך המחנה כן, הזה. כן, יש לי הרגשה שגם בשמאל נמאס להם מכל מיני שמות שכל פעם אומרים הנה אייזנקוט יציל אותנו וחולדאי יציל אותנו וזה בסופו של דבר כנראה יש יותר אנשים שמצביעים ימין מרכז ובסופו של דבר תהיה שוב ממשלת ימין באיזושהי דרך
אבל אנחנו צריכים לחכות. ברור לנו שראש הממשלה הבא, תראי, אחת הסיבות שאני לא מצליח להבין למה חולדאי כן עושה את המהלך הזה, כי הוא יכול להיות שר, אבל הוא יהיה שר זוטר, ואני לא יודע מה טוב יותר ראש עיר או שר זוטר. הרי ברור לחלוטין שראש הממשלה הבא יהיה ימני. נכון. זה יהיה בנימין נתניהו או גדעון סער, זה לא יהיה מישהו אחר. גדעון סער זה התקווה הלבנה של רק מחנה, רק לא ביבי. נכון. אריק זיו וליאור רוטבן. הוא לא איש שמאל בכל מקרה. אני מאוד מודה לשניכם, היה מעניין, תודה רבה. תודה רבה סער, להתראות, ביי ביי. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו למשפטי נתניהו. בית המשפט הורה לפרקליטות להעביר לאורחי דינו של נתניהו את אישורי היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירות נגדו. זאת אחרי שהסנגורים טענו שהאישורים ניתנו בדיעבד ורק לאחר שנפתחו החקירות. ואיתנו עורך הדין דוד פורר, בכיר לשעבר בפרקליטות המדינה. שלום לך. ערב טוב. עד כמה הדבר הזה הוא רק טכני, ועד כמה יש לו משמעות עמוקה ומהותית לתיק? מדובר במכה קשה לפרקליטות. הפרקליטות אמרה שהיא לא צריכה להציג את האישור שנתן היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירה, ובית המשפט דחה את העמדה הזאת של הפרקליטות. אז קודם כל אנחנו רואים דבר אחד, וזה שלא כל מה שהפרקליטות אומרת הוא נכון ומתקבל על ידי בית המשפט, מה ש... מאפשר לראש הממשלה ולתומכיו לגבש תקוות לגבי המשך הדרך. עכשיו, הפרקליטות אמרה לא צריך לתת את האישור של היועץ המשפטי לנקיטת חקירה נגד ראש הממשלה. והיום היא על הקרשים. אבל אני מנסה להבין, עצם העובדה שעמדת הפרקליטות לא התקבלה על ידי השופטים, זה דבר אחד. דרמטי, זה גם כמו שאתה אומר, מעיד על כך שיכול להיות שנתניהו יקבל משפט צדק, למרות שיש מי שחושבים שאולי זה לא יכול לקרות בגלל גודל התיק והווליום שלו. אבל עד כמה זה מהותי לתיק עצמו? אם העובדה שמנדלבליט אישר רק אחרי שהחקירה כבר התחילה, מה זה אומר? אז יש כאן שתי שאלות. האחת, מה קורה לגבי הראיות שנאספו לפני כן? האם אפשר לעשות בהן שימוש? לפי טענת הפרקליטות, האישור של מנדלבליט, שהוא לא אישור כתוב שאנחנו מכירים אותו בשלב הזה, הם יצטרכו להראות מה זה האישור הזה, אבל בכל מקרה, לפי טענת הפרקליטות, האישור הזה ניתן אחרי שכבר בוצעו פעולות חקירה. מה קורה עם חומרי החקירה שנאספו לפני כן? זו שאלה אחת. כרגע מבחינת והשאלה השנייה... כרגע מבחינת תקדימית, יש כבר מצב שבו פסלו ראיות בגלל עניינים פרוצדורליים שכאלה? בישראל, להבדיל מלדוגמה בארצות הברית, לעתים נדירות בלבד פוסלים ראיות גם אם הן הושגו באופן לא תקין. אבל כאן צריך להוסיף, החוק שההוראה שלו הופרה או לא קוימה, אם נאספו עבירות, ראיות קודם לכן, הוא חוק יסוד. החוק שקובע שצריך אישור של היועץ המשפטי לממשלה לנקיטת פעולות חקירה נגד ראש הממשלה, זה חוק יסוד. כן. אז גם, אז אין תקדים למצב הזה. אין תקדים לזה שההוראה הזאת שנועדה להגן על המשטר, שנועדה להגן על הרציפות השלטונית ומניעת נקיטות נקטת פעולות על ידי חוקרי משטרה נגד ראש הממשלה, כן. אין תקדים להפרה של חוק הזה. מעניין. מה הדבר השני? מה המשמעות בעצם? כן. הדבר השני, מה קורה עם הראיות שנאספו לאחר מכן? שלגבי זה אני חושב שהסיכויים שהם יפסלו, הסיכויים הם מאוד קטנים, כי זה היה כזה נוגע לתיאוריה של פירות העץ המורעל, כן. של אם כל החקירה התחילה באופן לא תקין, האם היא צריכה להיפסל עד הסוף, ובנושא הזה אני חושב שהסיכויים הם מאוד קטנים. לגבי הראיות שנאספו לפני כן, יש בעיניי שאלה גדולה, כי זה לא פשוט להגיד שאפשר להכשיר את כל הראיות האלה, כי אז זה בעצם מרוקן מתוכן את סעיף 17 לחוק יסוד הממשלה. בהחלט מעניין. וזה גם מאפשר לרשויות חקירה לאסוף ראיות לעת מצו, ליום סגריר. כן. אם יהיה צורך, ילכו עם זה ליועץ, יבקשו אישור. אם לא יהיה צורך, אז יסגרו את המגירה בלי לפתוח אותה. כן, כמו שאנחנו מכירים כבר שהתפרסמו כל מיני רשומות שחורות של אנשים שכבר אוספים עליהם חומרים במשטרה,
ורק שולפים את זה כשרוצים. הדבר הזה אמור להימנע עם בעצם הוראה של היועץ המשפטי לממשלה, וכמו שאתה אומר, זאת... חד משמעית. כן, מכה קשה לפרקליטות היום. בדיוק זו הנקודה, שאסור למשטרה לאסוף חומר נגד ראש הממשלה בלי אישור של היועץ המשפטי לממשלה. זה הוראה בחוק יסוד. כן. בהחלט מעניין איך זה ייגמר. במילה אחת, היום בית הדין לאתיקה של מועצת העיתונות קבע שידיעות אחרונות צריכים להשעות את המול של ידיעות, נוני מוזס, מפעילות עיתונאית עד להכרעה סופית בהליך הפלילי נגדו בתיק 2000. זאת כמובן לא החלטה שיש לה תוקף משפטי, ובכל זאת מה אתה חושב על זה? כל הנושאים האלה של פעולות שעושים עד להכרעה במשפט פלילי, זה שאלות לא פשוטות, כי מצד אחד אנחנו רוצים שלדוגמה ראש ממשלה, אנחנו אומרים הוא יכול לכהן, אין הוראת חוק שקובעת שהוא צריך, שהוא לא יכול לכהן כראש ממשלה. כן. והאם לגבי מוציא לאור של עיתון אנחנו באמת צריכים להגיד שהוא צריך לפרוש? לא יודע, זו שאלה קשה, זו שאלות לא פשוטות בכלל, כן. כי יש לה משמעויות מרחיקות לכת, כי זה שוב יאפשר לאנשי פרקליטות שרוצים להדיח מול של עיתון, להגיש נגדו כתב אישום. ולמול של עיתון יש פחות, כן, כתב אישום. יש לגביו פחות הגנות מאשר יש לראש ממשלה, למשל. מעניין. בכל מקרה, החלטה היום של מועצת העיתונאות, מועצת העיתונות. תודה רבה לך, עורך הדין דוד פורר. תודה רבה. תודה. ערב טוב. לעניין הבא, ארצות הברית, שם סי בפשעי שנאה נגד יהודים, כך עולה מדוח של ה-FBI, כמעט 1,000 מקרים הובחנו כפשעים המונעים משנאת יהודים, ואיתנו סגן אלוף במילואים אביטאי לייבוביץ', מנכלית הוועד היהודי האמריקאי. שלום. שלום, ערב טוב. אז מדובר על דוח על שנת 2019, דוח שמתבסס על נתונים וולונטריים, כלומר יכול להיות שהמספרים אפילו גבוהים אף יותר. איך אתם בוועד היהודי האמריקאי רואים את הדברים? תראי, הדוח הזה הוא פשוט מפתיע בחומרתו. לא מפתיע שיש עלייה באנטישמיות, אבל רק לסבר את האוזן, למשל, קיימת עלייה של 14% בפשעי אנטישמיות רק מלפני שנה. Mm-hmm. כלומר, עלייה משמעותית. אחוז הפגיעה ביהודים היא גבוהה ביותר יחסית לזה שהם רק 2% מהאוכלוסייה. למעשה היהודים היא האוכלוסייה השנייה שנפגעת בפשעי שנאה בארצות הברית, וכאמור הם רק 2% מהאוכלוסייה. המוסלמים, דרך אגב, המיעוט המוסלמי שחי בארצות הברית, הוא לא נפגע באותה רמה. יהודים נפגעים פי 4 יותר מאשר המיעוט המוסלמי. קחי מדינה כמו קליפורניה, אוקיי? בקליפורניה, רק בשלושת השנים האחרונות, יש 72% עלייה בפשעי שנאה. עכשיו, אנחנו פה בארץ שומעים את המקרים היותר קשים ויותר רצחניים. פיטסבורג, פאווי, ג'רסי, מונסי וכולי, אבל יש פה באמת תופעה הולכת וגודלת, הולכת ומתרחבת, שדרך אגב ניתן לעשות איתה כל מיני דברים כדי לפתור אותה. אז אני רוצה באמת לשאול אותך מה את חושבת שאפשר וצריך לעשות, וכמו שאת אומרת, אנחנו שומעים על מקרה קצה, אבל המספרים הגדולים האלה בעצם משפיעים על איכות החיים, גם שכאשר לא קורה כלום, פשוט אדם הופך להיות רדוף ומפוחד יותר. מה באמת אפשר לעשות? האם זה בתחום הבטיחות ובעצם אולי להגן על מוסדות, בתי כנסת, בתי ספר, לעשות מין קבוצות של מאבטחים כאלה, או שמדובר על חינוך של... מה עושים? זה כל כך הרבה אלמנטים. את צודקת, זה המון אלמנטים. את יודעת שכל יהודי מתוך 4 יהודים מפחד ללבוש סמלים יהודיים שהוא יוצא החוצה, על פי סקר שאנחנו עשינו ממש באוקטובר השנה. אז יש כמה דברים שאפשר לעשות. דבר ראשון, קודם כל לדווח על פשעי השנאה לשלטונות. לצערנו הרב, 76%, זה אחוז מאוד מאוד גבוה מהיהודים האמריקאים, פשוט נמנעים מלדווח. אוקיי, אז אנחנו צריכים, אנחנו צריכות טיפה לקצר. אז אחד, דיווח, מה עוד? דבר שני, לעבוד עם המוסדות הלאומיים לגבי ההגדרה של האנטישמיות, ה-IRA, זאת ההגדרה המקובלת, ועשרות מדינות ומוסדות בעולם אימצו אותה. הדבר השלישי זה לקדם חקיקה בסנאט האמריקאי
לחוק שנקרא No Hate Act, והדבר הזה ייתן תקציבים נוספים להכשרות של שוטרים, לקווי טלפון יהודיים וכולי, והדבר האחרון שאפשר לעשות זה לעבוד עם מיעוטים נוספים, כדי לייצר איזשהו מכנה משותף והפעלת מנגנוני לחץ. עכשיו דרך אגב, גם מדינת ישראל צריכה פה לעשות דברים, אחת מהתופעות של אנטישמיות החדשה. זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך, אולי מדינת ישראל יכולה לסייע גם לקהילה שם, אבל אולי הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות, זה לסייע למי שרוצים לעלות לארץ, להגיע לפה. יכול להיות שאנחנו נראה עכשיו גל גדול, וראינו את נתוני הסוכנות היהודית מאתמול, על עלייה מאוד גדולה במספרי העולים. אנחנו נסתפק בזה, סגן אלוף במילואים אביטאי ליבוביץ', תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו עכשיו למאבק על ההתיישבות הצעירה, מדוע למרות ההסכמה גם של הליכוד וגם של כחול לבן, בעצם של גוונים שונים בתוך הממשלה, יש עדיין עיכוב בהסדרה, והאם דווקא הסדרת יישובים בדואים כן מקודמת, ואיתנו אוריה לוברבאום מראשי פורום ההתיישבות הצעירה, שלום. ערב טוב. מה קורה? תעדכן. אנחנו במהלך בעצם, קודם כל, אנחנו אחרי 20 שנה שאנחנו מנסים לאשר את היישובים שהממשלה הקימה, ששלחה אותנו להקים בכל רחבי יהודה בשומרון, בנקודות אסטרטגיות כדי לשמור על אדמות הלאום. בחודשיים האחרונים רואים את המאבק קצת יותר חריף לאור החלפת הממשל בארצות הברית, שיש עוד הפעם הזדמנות כבר עשירית, שאפשר בעצם לסיים את המשימה שלנו של ההקמה. היה אבסורד השבוע, היה שבוע שעבר אבסורד, שפתאום אנחנו מגלים שעולה הצעה להסדיר יישובים לא חוקיים בדואים, ואותנו כאילו משאירים בצד, אנחנו תחכו אחרים. עכשיו, צריך להבין, זה לא או-או, בסדר? היישובים הבדואים מ-2003 עברו עוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית, שב-2003 הסדירו 30,000 בתים לא חוקיים, תקצבו את הוועדה ואת הפיתוח ב1.2 מיליארד, אחרי זה ב-2011, עוד הפעם, כאשר מי שבעצם מתיישב שם הבדואים, זה שיטת עבודה. בעצם הם בונים, מתרחבים על כמה שיותר שטח, אוקיי, ובסוף עושים את הבנייה הלא חוקית, אותה מאשרים. לעומת זאת אותנו, אנחנו מדברים על משימה מאוד פשוטה של הממשלה. אנחנו מדברים על 3,000 מבנים, אנחנו מדברים על 7,000 דונם, אנחנו מדברים על בבקשה של החלטת הממשלה על 20 מיליון שקל. ואנחנו מדברים על הסכמה של השר מיכאל ביטון, של השרה עומר ינקלביץ', כמובן של שרי הליכוד, של השר צחי הנגבי, איפה זה עומד? למה זה לא משתנה? יש הבנה כללית שאנחנו זה המיינסטרים. אנחנו זה השליחים של המדינה. המדינה חוזרת על זה בכמה וכמה בגצים שאנחנו נשלחנו על ידם. הם הסכימו גם הומניטרי. אם כל כך ככה, אז למה בכל זאת? אני אומר, זה עוד יותר אבסורד. זה עוד יותר אבסורד. למה? מכיוון שגם במרכז, אוקיי, גם מיכאל ביטון וגם בני גנץ הבינו שיש פה תושבים של מדינת ישראל שנשלחו על ידם בלי תשתיות מינימליות, בלי ביטחון, בלי חשמל, בלי מים, בלי אינטרנט, בלי כלום. אתה יכול לשים את האצבע המאשימה על אדם אחד? בנימין נתניהו צריך לקחת את ההחלטה ולאשר. המשימה הזאת, יש עכשיו כל כך תחרות על מי מפלגות הימין, מי האלה שמייצגים את הימין. זה החלטה פשוטה, משימה פשוטה שאפשר לסיים עכשיו. ומה הוא נגיד, יש עוד מספיק משימות בלעדינו. אוריה לוברבאום, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב כאן, כמו שאנחנו עושים כבר הרבה זמן. אנחנו עם חדשות קצת פחות טובות. הצלמת המיתולוגית מירי צחי הלכה לעולמה אחרי מאבק במחלה קשה. בין הסופדים אותה גם נתניהו, שאמר היום היה לה כישרון ללכוד רגעים ואנשים, ואיתנו אמילי אמרוסי, עיתונאית, ישראל היום, שלום. שלום, וחברה של מירי. וחברה של מירי, שבאמת גם הצילומים שלה יתרו את ישראל היום ואת מקור ראשון, אבל באופן כללי איזושהי תחושה שהיא מלווה את הישראליות ואת ההתיישבות בפרט באיזושהי דרך מאוד מאוד מיוחדת. בהחלט. למירי, זכרונה לברכה, היה כתב יד. היה אפשר לראות מרחוק את התמונה ולדעת שזו תמונה של מירי. עשרות אלפי תמונות שלה שפורסמו וגם זכו בפרסים בעולם ובתחרויות ישראליות ולא ישראליות. אפשר היה לראות מרחוק את האור המיוחד שמונח על התמונות שלה, שחוץ מהכישרון ללכוד את הרגע, כמו שאמר נתניהו, והמקצועיות שלה, הייתה בה אהבה, שמאוד מאוד חסרה לפעמים בעולם העיתונות, אהבה למצולמים שלה, אהבה לנופים של הארץ הזאת, אהבה למתיישבים של הארץ הזאת. היא הייתה עשויה ללא חטא, הייתה אישה ללא מורה. היא הייתה, כאילו, המצלמה לא הייתה, לפעמים יש אנשים שמסתתרים מאחורי המצלמה. היא פשוט, זה היה כלי שלה, כי את ראית אותה מתרגשת באירועים מרגשים, ועצובה באירועים קשים.
היא הייתה נוכחת מאוד מאוד בכל מקום. והייתה גם אמירה פובליציסטית בעבודה העיתונאית שלה, בלרצות להביא את פניהם של הגבעות ושל היישובים ושל ההרים היפים שיש לנו בארץ הזאת, עם האור היפה שמונח עליהם, האור הארץ ישראלי הזה. והיא הייתה הרבה פעמים אישה יחידה בין גברים, עם מקצוע של צילום עיתונות, זה מקצוע מאוד גברי. היא הייתה כמעט תמיד דתייה היחידה מאוד בולטת עם המטפחת שלה והחצאית הארוכה והגרביונים רצה שם בגבעות בין גדודי צלמים, והיא לא פחדה מכלום. היא הייתה נוסעת לכל מקום. אני 20 שנה יחד איתה בתקופת התנתקות היינו יחד, ועוד לפני כן, תקופתי כעיתונאית לראשונה, לפני שהייתי דוברת מועצת ישע, גם כחברה, היה בה משהו שפתאום הופיע. היא פתאום הופיעה. בברית, בחתונה שלי, אני מצלמת, בשקט, את לא צריכה להגיד כלום, את לא צריכה לבקש, הנה הדיסק, הנה התמונות, העברתי לך במייל, הכל נורא נורא שקט, ופתאום היום, בהלוויית קורונה כזאת, רואה את האנשים עם המסכות, הפיות שותקים, ויש רק עיניים, ואת רואה רק עיניים, ואני אומרת, וואו, זה מירי, כאילו רק לראות, בלי לדבר, רק לראות את התמונה, לראות את הדברים, היא השאירה ארכיון מדהים, שהוא המורשת שלה, זה מפעל חיים מרגש ומרתק. כואב. עבודה גדולה, גדולה גדולה לעולם העיתונות, ועבודה גדולה מאוד לארץ ישראל, ולנו, לחברים הכואבים. היא הייתה מאוד מאוד גיבורה, גם בהתמודדות שלה עם המוות שהתקרב. כן, יחד עם הקורונה, מחלת הסרטן הופיעה אצלה ממש בסמוך לסגר הראשון. מה שאני ראיתי והתפעמתי זה אמונה מדהימה בבורא עולם. אני כשעוברת משברים באופן אישי, אני לפעמים אומרת לקדוש ברוך הוא, תקשיב, תבין אותי, אני לא יכולה לעשות הכל. את רואה אישה במצב שכיב מרע, ממש נוטה למות, מקפידה על נטילת ידיים, ומקפידה על המטפחת שלא תזוז מילימטר, ומבקשת שיסדרו לה את המטפחת כשהיא מחוברת למכשירים, וצידוק הדין של להגיד, הכל מאיתו יתברך, ומה שהוא רוצה זה מה שיהיה, ולבקש להגיד תהילים כשהיא באפיסת כוחות, כשהיא בעצמה מנסה, בקושי רואה ואומרת תהילים, זה שיעור באמונה, שיעור באמונה. הפסדנו. כן, כן, היא הייתה בת 66, צעירה עוד, יכולה להיות לה הרבה שנים של עבודה. כן, אבל באמת הדמות שלה ובעיקר התמונות שהיא השאיר אחריה עוד יישארו הרבה זמן. תודה רבה, אמיליה מרוסי. תודה, שניפגש בשמחות, שרה. אמן. פרסומות וחוזרים. ישראל עכשיו בסגר השלישי שהוטל עליה, ובעלי עסקים פשוט בקושי מצליחים להרים את הראש. אנחנו שואלים איך שומרים על עסק פעיל ומצליח גם בתקופת סגר. האם זה בכלל אפשרי? אליזבית פירסון, יועצת עסקית, שלום לך. שלום וברכה, מה שלומך? אני בסדר גמור. בואי נתחיל בטיפים. עסק, חנות בגדים לצורך העניין. לא עובדת, מה עושים? אז היות ואנחנו ככה בשלהי 2020 וממש לקראת תחילת שנה חדשה, אני חושבת שחנות בגדים ובכלל כל עסק שהוא פעיל הוא צריך כרגע לעצור, היות ואנחנו גם ככה בסגר, לעשות תכנון ובעצם ביצוע של תוכנית עסקית ותוכנית עבודה חדשה לקראת שנת 2021, כאשר אנחנו מבינים שהמצב הזה לצערנו יש מצב שעוד יישאר איתנו איזושהי תקופה. וכמו שאת אומרת, למשל, חנות בגדים, מה עליה לעשות עם כל שני וחמישי, סוגרים לנו, פותחים לנו, סוגרים לנו, פותחים לנו. והתשובה שלי נמצאת בעצם להבין לאן השוק שלי הולך. אם אני חנות בגדים, אם השוק שלי הולך לכיוון האונליין, לכיוון הרשתות החברתיות, לכיוון בעצם משלוח עד בית הלקוח, לשם אני צריכה ללכת. אני כבר לא יכולה לסמוך על החנות הפיזית שלי, אלא אני צריכה להרחיב עוד זרועות, בין אם זה בשיתופי פעולה עם קולגות שלי שמשיקים לתחום שלי, שמדברים לאותו קהל לקוחות, אבל אינם מתחרים בי, למשל חנות בגדים, שתעשה שיתוף פעולה עם חנות נעליים, או עם חנות אקססוריז, או עם אומן כזה או אחר. אז אמרנו יצירת שיתופי פעולה, לבטל לחלוטין את משוואת, או לפחות חלקית את משוואת זמן כסף, שהנוכחות שלי בעסק לא תהיה חובה. שזה דבר שהוא תמיד טוב, באופן כללי.
זה דבר שהוא תמיד טוב, אבל אם פעם זאת הייתה פריבילגיה, mm-hmm. היום אני חושבת, ואיך שאני צופה את השוק, ואיך שאני רואה שהשוק הולך ומתקדם לכיוון הדיגיטל, היום זה כבר לא פריבילגיה, היום להיות בדיגיטל זה הכרח. וככל שכל העסקים יבינו איך הם יכולים להעביר את הפעילות שלהם לדיגיטל ולנתק אותם ממוצרים פיזיים ומחנויות פיזיות ומנוכחות מלאה שלהם כדי בעצם לייצר את ההכנסה בעסק מוטב. אוקיי, אז דיברת על דיגיטל, דיברת על שיתופי פעולה, אולי בין מוצרים או בין ענפים שונים, מה עוד? אני חושבת שזה הזמן גם להבין ולתכנן לאן העסק שלנו הולך, mm-hmm. ולאן אנחנו רוצים שהוא ילך בשנים הבאות. אני רואה מאות אם לא אלפי בעלי עסקים שמתנהלים בלי תוכנית עבודה. עכשיו זה אבסורד, כי כביכול ברגע שפתחנו את העסק אנחנו צריכים להבין לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו בכלל רוצים מהעסק, ואני רואה יותר מדי בעלי עסקים שיודעים בערך מה הם רוצים, ולצערי הרב, אם אין לנו מטרה מאוד מאוד מוגדרת, אנחנו אין לנו סיכוי אפילו לקלוע למטרה. אז אני חושבת שהדבר שהעצירה הזו של הסגר השלילי, השלישי מאפשרת, הוא גם שלילי. מאפשר, וגם שלילי מאוד, מאפשרת לנו, זו עצירה לצורך תכנון וקביעת מטרות ויעדים מדידים. זה סופר סופר חשוב כדי שאנחנו נוכל לאורך זמן לבחון את התוכנית שלנו ובעצם להבין איפה פעלנו נכון, איפה טעינו, ולתקן תוך כדי תנועה כדי באמת להגיע לסגשוג עסקי גם בתקופה שהיא עד כדי כך מאתגרת. כי בואי, אנחנו לא יכולים לשנות את הנחיות הממשלה, אבל אנחנו יכולים לפתח את המיינד שלנו, לפתח את הכישורים העסקיים שלנו ולפתח את הדיוק שלנו כל הזמן. נכון, זה גם הזמן אולי להשתלם בכל מיני דברים שתמיד דחינו. בעלי עסקים קטנים שלמשל לא יודעים להפעיל תוכנות אקסל, דבר שהוא פשוט, והם אמרו לעצמם, אני מתישהו אני אעשה קורס. הנה ההזדמנות שלכם. אז זה מביא אותי לנקודה הבאה שלי, שבאמת רכישת כישורים חדשים, זה זמן טוב כשהפעילות שלנו פוחתת. Mm-hmm. בין אם זה אקסל, בין אם זה תוכנות עריכה, בין אם זה הבנה יותר עמוקה באמת ברשתות חברתיות, בין אם זה בניית אתר שדחינו כבר 3 שנים, כי למי יש כוח לזה, כי זאת עז שיושבת לנו על הכתף ולא בא לנו לגעת בה. בין אם זה לבדוק את כל ההכנסות וההוצאות שלנו בעסק, האם אנחנו מתנהלים באמת במה, מקסימום יעילות, ואם לא, כיצד אנחנו יכולים לתקן את זה, את מי אנחנו יכולים להביא שיעזור לנו. כל הדברים שאנחנו שונאים ודוחים, הנה הזמן שלכם, בעלי העסקים, לעשות. אליזבת פירסון, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו עם תחזית מזג האוויר לסיום הערב, והלילה יוסיף להיות בעיר, בצפון ובערי המרכז ינשבו רוחות מזרחיות עירות, מחר תורגש התחממות קלה, בהמשך השבוע ללא שינוי ניכר במזג האוויר. עד כאן לערב, מיד אחריי, שמעון ריקלין, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.